קידושין, דף י"ז, מתחילים בעזרת השם, שורה 14 מלמעלה, במילים תנו רבנן. הקל הטוב חפץ להיטיב. כך כותב ספר החינוך, מצווה תפ"ב. הקדוש ברוך הוא מחפש איך להיטיב איתנו. ולכן הוא נתן לנו מצווה שעל ידי המצווה הזאת נהיה ראויים לקבל את הטוב של הקדוש ברוך הוא. מהי אותה מצווה? מצוות הענקה לעבד עברי. אדם שיחזיק ברשותו עבד עברי, כשהעבד יוצא לחירות, יש מצווה, אומרת התורה, הענק תעניק לו מצונך ומגורנך ומעקבך, אשר ברכך השם אלוקיך תיתן לו. הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, כותב הספר החינוך, לתת ממה שיש לנו לעבד עברי, בזמן שיצא מתחת ידינו לחירות, ולא נשלחנו בידיים ריקניות. למה הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו את המצווה הזאת? כותב ספר החינוך תם. דווקא בגלל שהקדוש ברוך הוא חפץ להיטיב איתנו. וכדי שאנחנו נזכה לטוב, אנחנו צריכים שיהיו לנו מידות טובות. אם הנפש היקרה והמעולה נזכה לטוב, ומה גורם שאנחנו נקנה בנפשנו מידות מעולות, יקרות וחמודות? על ידי זה שנעניק לעבד כשהוא יוצא הענקה, ולא ניתן לו לצאת בידיים ריקניות. מוסיף ספר החינוך, המצווה הזאת נוהגת בזמן שהיובל נוהג, בזמן שהבית עומד על תילו, בית המקדש. אבל בזמננו, נכון לזמן הקלטת השיעור, לא התבשרנו עדיין בבשורה שאנחנו ממתינים לה, שבית מקדש נבנה וחוזרים למנות שנות יובל. אז בזמננו אין עבד עברי. בכל זאת כותב ספר החינוך מילים שהפכו להיות אבן יסוד להלכות פיצויים בזמן הזה, שכשמעביד ועובד מסיימים את העבודה ביניהם, כשהעובד מסיים את העבודה במקום העבודה, אם הוא עבד משך זמן של שנה ויותר, המעביד נותן לו מה שנקרא פיצויים, נותן לו סכום כסף. המקור למושג הזה בספר החינוך במצווה הזאת. אף בזמן הזה ישמע חכם ויוסיף לקח, שאם שכר אחד מבני ישראל ועבדו זמן מרובה או אפילו מועט, שיעניק לו בצאתו מאמו מאשר ברכו השם. עם המצווה הזאת של הענקה אנחנו זוכים לקבל ברכת השם, והיא רצון שבזכות זה שאנחנו נלמד מענייני מצוות הענקה לעבד עברי, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו, קודם כל יזכה אותנו ויקנה אותנו במידות טובות, וגם יעניק לנו מידו המלאה, הפתוחה, הקדושה והרחבה, כל טוב מלוך אופניים. התורה אומרת, הענק תעניק לו, ממה? שלושה דברים, צונך, גורנך ועקבך. השאלה כמה מעניקים לו? יש בזה כמה דעות. דעה ראשונה, שווי של חמש סלעים מכל מין ומין. מצונך, גורנך ומעקבך. דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, מעניקים לו בשווי סך הכל 30 סלעים, כמו 30 של עבד. כששור של אדם נוגח עבד כנעני, פה מדברים על עבד אחר, לא עבד עברי שדיברנו עליו לעניין מצוות הענקה, אלא עבד כנעני, והורג את העבד הכנעני, התורה נותנת כנס לבעל השור שהוא חייב לשלם 30 סלעים לאדון של אותו עבד כנעני. ומהכנס של 30 של עבד לומד רבי יהודה שההענקה צריך לתת 30 סלעים.
זה דעת רבי יהודה. רבי שמעון אומר, מעניקים לו 50 סלעים כמו 50 שבערכין. סוף ספר ויקרא, התורה מפרטת את ענייני ערכין. יש על זה גם מסכת שלמה, מסכת ערכין, והרעיון בקצרה, אדם שנודר את ערכו עליו, שהוא מקבל על עצמו את הערך שהתורה קצבה, כמה שהוא מוערך, הוא מקבל על עצמו לתת לבית המקדש, או שהוא מקבל על עצמו ערך של אדם אחר על עצמו. התורה מפרטת כמה כל אחד מוערך, כמה ערך של כל אחד בענייני ערכין, זה תלוי אם הוא זכר או שהוא נקבה, בין כמה שנים הוא. והערך הגדול ביותר של זכר מבין 20 עד בין 60 זה 50 שקל. הערך הנמוך ביותר הוא של נקבה. עד גיל 5 ערכה 3 שקלים. אז הערך הגבוה ביותר הוא 50 שקלים. ובלשון חז"ל שקלים זה סלעים, 50 סלעים, כמו ערכין. מבארת הגמרא את תחילת דברי הברייתא, אמר מר, אומר רבי מאיר, כמה מעניקים? 5 סלעים מכל מין ומין, מגורנך, מצונך ומעקבך. אז כמה זה 3 פעמים 5? 15. למה רבי מאיר צריך לומר שהם 15 סלעים דברי רבי מאיר, וכי רבי מאיר מניין נעתלה, שמועינן, בסך הכל בא ללמד אותנו חשבון, כמה זה 3 פעמים 5? אנחנו יכולים לעשות את החשבון לבד. אלא מתרצת הגמרא, רבי מאיר לא אמר לחינם שהסך הכל זה 15 סלעים, אלא הקא משמלן, הוא בא ללמד אותנו חידוש בהלכה. העיקר מבצר ודלא מבצר לי מהי מניינה. שלא ייתן הענקה בסכום פחות מ-15 סלעים בסך הכל, מכל מה שהוא נותן. והיבצר להם אחד מינה. אבל אם הוא נותן פחות מ-5, מאחד מהדברים, שווי של פחות מ-5 סלעים, וטפי להם אחד מינה, ובתמורה לזה הוא מוסיף קצת יותר מ-5 סלעים בסוג אחר, נותן יותר מגורנך, פחות מיקבך, או שנותן יותר מיקבך, פחות מגורנך, בסך הכל צריך לצאת שנתן משקל 15 סלעים, שווי של 15 סלעים, משקל של כסף של 15 סלעים, דיינו שצריך לצאת שווי מצונך, גורנך ועקבך של 15 סלעים. ועכשיו הגמרא הולכת ומפרשת מה טעמי השיעורים האלה. למה רבי מאיר אומר ש... הענקה זה 15 סלעים, מה הייתה עמד רבי מאיר? הוא לומד גזירה שווה, אחד מהמידות שהתורה נדרשת בהם זה בגזירה שווה. כשכתובה מילה אחת בפרשה אחת ואותה מילה כתובה בפרשה אחרת, כשאחד מקבל מרבותיו שהמקום הזה אמורים ללמוד גזירה שווה, אז פרשה אחת מלמדת על פרשה אחרת. וכתוב בהענקה, לא תשלחנו ריקם. אז כתובה המילה ריקם. והוא לומד, יליף, גזירה שווה, ריקם, מהמילה ריקם שכתובה מבחור. שם כתוב גם כן, כל בחור בניך תפדה. כשנולד לאדם בן בחור, אז הוא צריך לפדות אותו, ולתת לכהן 5 סלעים, פדיון הבן, וכתוב שם בהמשך, ולא יראו פני ריקם. כתוב גם כן, כתובה המילה ריקם. מה להלן? כמו פדיון הבן, פודים את הבכור ב5 סלעים, כמו שכתוב בפסוק, אף כאן 5 סלעים. שואלת הגמרא, והימה, אולי סך הכל 5 סלעים, מכול הוא, מכל 3 המינים יחד. עונה הגמרא, איפה כתובה המילה ריקם לגבי הענקה? אם זה היה כתיב ריקם לבסוף, הענק תעניק לו מצונך ומגורנך ומעקבך, ולא תשלחנו ריקם, הייתי אומר שהריקם זה בסך הכל, כדי כאמרת, שזה צריך להיות סך הכל 5 סלעים. כעת, אשתא דכתיב ריקם ברישא, כבר בתחילת הפסוק,
כתוב, כתובה המילה ריקם, לפני ההנקה. וכי תשלחנו חופשי מימך, לא תשלחנו ריקם. זה פסוק אחד. פסוק הבא, הענק תעניק לו. אל תשלח אותו ריקם, אלא תן לו כמניין ריקם מצונך, חמישה סלעים. ריקם מגורנך, ואל תשלח אותו ריקם, אלא תיתן לו גם מעקבך. שדי ריקם, הצון, על הצון, תטיל את המילה ריקם, וגם תטיל את המילה ריקם על הגורן, ותטיל את המילה ריקם על היקב. לכן, נותנים מכל אחד ואחד שווי חמישה סלעים. שואלת הגמרא, ונעלף, אולי נלמד גזירה שווה, ריקם, ריקם, לא מפדיון הבן, אלא מהקורבן המרגש, שנקרא עולת ראייה. שאדם זוכה בזמן בית מקדש, שבית מקדש עומד על תילו, לעלות לבית המקדש ברננה ובשמחה, בכל אחד מהשלושה הרגלים. אומר הקדוש ברוך הוא, ולא יראו פניי ריקם. צריך להביא עולת ראייה, קורבן עולה. אולי נלמד מעולת ראייה, שגם שם כתוב המילה ריקם. גם השיעור של עולת ראייה, שתי מאות כסף, לא חמישה סלעים. נהג מראה, אמר קרא, התורה אומרת, הענק תעניק לו מצונך ומגרונך ומעקבך, אשר ברכך השם אלוקיך. זאת אומרת, היא מהברכה, ואם כן צריך לחפש את המקום שממנו לומדים את ההענקה הגדולה יותר מהמילה ריקם. הוא דרש גזירה שווה ריקם ריקם, והסברה שלנו אומרת שלומדים את זה מהמקום המרובה יותר, כי מדברים כאן על ברכה. אם כן, דיברנו על הדעה של רבי מאיר, שהוא לומד הענקה מפדיון הבן, וכל אחד מהסוגים צריך לתת שווי חמישה סלעים. רבי יהודה אומר, סך הכל נותנים 30 סלעים, כמו 30 של עבד. מה נכנס הענקה של עבד עברי לכנס 30 שקלים שנותנים, בגלל ששור נגח עבד כנעני? מה הייתה עמד רבי יהודה? הוא לומד גם גזירה שווה, אבל גזירה שווה אחרת הוא קיבל מרבותיו. יליף, נתינה, נתינה מעבד. כאן כתוב, אשר ברכך, השם אלוקיך, תיתן. כתוב לשון נתינה, תיתן לו. גם בשור שנגח עבד כנעני, אם הוא כבר נגח כמה פעמים והוא נקרא שור מועד, אומרת התורה, כסף 30 ייתן. כתוב לשון נתינה, לאדוניו. מה להלן? כמו שבכנס 30 של עבד, הסכום הוא 30, אף כאן לגבי ההענקה, הסכום הוא 30 סלעים. שואלת הגמרא, אם הוא קיבל גזירה שווה נתינה נתינה, ונעלף נתינה נתינה, מי ירחין? גם שם כתוב לשון נתינה, ונתן את הערכך ביום ההוא קודש להשם. מה להלן? 50 שקלים, אף כאן 50 שקלים. עונה הגמרא, לומדים גזירה שווה מ-30 של עבד משני טעמים. טעם ראשון חדה, לתפסת מרובה לא תפסת. תפסת מועט, תפסת. לא לומדים מיותר, אם אפשר ללמוד מפחות. יש רש"י במסכת חגיגה שמבאר את המושג תפסת מועט, תפסת בצורה נפלאה מאוד. כשאתה בא ורוצה לקחת, מי אמר לך שיש לך רשות לקחת כל כך הרבה? אם אתה לוקח מעט, אף אחד לא ייקח ממך את זה. מה שתפסת מועט, תפסת. כי לא יכול להיות פחות מזה. יכול להיות שיוסיפו לך, אמרו לך לקחת מדי קצת. אבל אם תפסת מדי הרבה, לא תפסת, כי יכול להיות שיגידו לך לקחת מדי הרבה. לא מגיע לך כל כך הרבה. לכן, תמיד כשיש שני דרכים, שתי אפשרויות, מה לתפוס, עדיף לך תמיד לקחת את המועט, עד שיהיה לך ראייה שאתה יכול גם לקחת את המרובה יותר. זה סיבה אחת למה לומדים מ-30 ולא מ-50 של ערכין. ועוד סיבה, כי אנחנו מדברים פה על עבד עברי. כמה הענקה נותנים לו. אז למה ללמוד מערכין שלא קשורים בכלל לעבד? עדיף ללמוד דבר שקשור לעבד מדבר אחר שקשור לעבד, אבל היא למילף. כי הם עניינים קרובים. הדעה השלישית היא דעתו של רבי שמעון. הוא אומר שסכום ההענקה זה 50. כמו 50 שבערכים.
מה הייתה עמד רבי שמעון? איך נכנס כאן הערכין? אז עונה הגמרא שהוא לומד גזרה שווה מערכין. איך הוא לומד את הגזרה שווה? אז בהתחלה הגמרא הייתה סבורה שהוא גמר נתינה נתינה מערכין. מלשון נתינה. מה להלן בערכין? הערך הגבוה ביותר הוא 50, אף כאן בהענקה 50. שואלת הגמרא, למה אתה הולך על הערך הגבוה? אימא, בפחות שבערכין, עונה הגמרא, כתוב לשון אשר ברכך שמלוקח הכתיב. משמע שזה לפי הברכה שקדוש ברוך הוא נתן לך, אז זה במידה טובה, מידה גבוהה. אז לפי זה תיתן הענקה גם כמידה גבוהה. שואלת הגמרא, אם הגזרה שווה אם היא לשון נתינה, זה מה שקיבלת מרבותיך. ונעלף, נתינה נתינה, מעבד, כנעני. מה להלן, כמו שביאר רבי יהודה, כמו שבעבד כנעני, אם ארגו שור שהרג עבד כנעני, בעל השור משלם לאדון העבד, אדונו של העבד, 30 שקלים כנס, אף כאן הסכום יהיה 30. והרי יש סיבה גדולה יותר ללמוד משם. חדה, קודם כל, כי תפסת מרובה לא תפסת. אם אתה לומד 50, אתה תפסת מרובה. עדיף שתלמד 30, שזה המועט. ועוד, סיבה נוספת, עבד מעבד אבל למילף. זה הרבה יותר, נושאים הרבה יותר קרובים, נושאים של עבדים. אז עדיף ללמוד מ-30 של עבד להענקה של עבד עברי, יותר מללמוד מהערכין שלא כל כך קשור לעבד. לכן מביאה הגמרא שהגזרה שווה שרבי שמעון למד זה לא מנתינה, אלא מלשון ימוך, מלשון מיכה. כתוב בעבד עברי שמכר את עצמו לישראל וכי ימוך אחיך ונמכר לך. כתוב לשון מיכה. וכתוב גם כן לעניין ערכין ואם מח הוא מערכך. אז לומדים גזרה שווה גמר שכמו בערכין הסכום הוא 50, כך גם בהענקה. נמצא דעתו של רבי מאיר שנותנים 5 מצון, 5 מגורן ו5 מיקב, סך הכל 15. הוא היחיד שמפרט מכל סוג בפני עצמו. אחר כך יש דעת רבי יהודה שאומר 30 סך הכל, אחר כך רבי שמעון 50 סך הכל. שואלת הגמרא, רבי שלמה לרבי מאיר מובן היינו דכתיב בפסוק 3 מינים, צון, גורן ויקב, כדי שהגזרה שווה שלומדים מבחור שנותנים 5 סלעים פדיון הבן, יחול גם על צון, גם על גורן וגם על יקב, וסך הכל זה יוצא 5 לכל אחד, סך הכל 15. על רבי יהודה שלומד 30 סך הכל, ורבי שמעון שלומד 50 סך הכל, והוא לומד שזה לא צריך להיות דווקא על צון, גורן, יקב, כל אחד בפני עצמו. היי, צון, גורן ויקב, למה לי פסוק לפרט כל אחד מהם, הרי מרבים מאשר ברכך השם שאפשר להעניק גם מדברים אחרים, לא בדווקא מצון גורן או יקב. מתרצת הגמרא, אתה יודע מה הסיבה שכתבו את הסוגי דברים שמהם מעניקים? היי מבעי הללי כדתניא, זה צריך בשביל מה שנאמר בברייתא. יכול היינו לומר לא יהיו מעניקים אלא מצון גורן ויקב. מנין לרבות שאפשר להעניק כל דבר כמעט, תלמוד לומר, אשר ברכך השם אלוקיך. זאת אומרת, מכל מה שהשם ברך אותך, גם בדברים אחרים. אם כן, נשאלת השאלה, כמו שאתה בעצם שאלת, מה תלמוד לומר צון, גורן ויקב? אתה יודע למה? לומר לך, במה צון, גורן ויקב מיוחדים? משהו שמשותף בשלושתם. שישנם בכלל ברכה, הם גדלים, הם מתרבים. אף כל דבר מיוחד, כל דברים שישנן בכלל ברכה אפשר לתת מהם הענקה. מהם דברים שאינם בכלל ברכה? יצאו כספים, דברי רבי שמעון. כסף לא מתרבה. הוא דבר דומם, הוא לא גדל. הוא לא מוליד. רבי אליעזר בן יעקב אומר, יצאו פרדות שהן לא יכולות להוליד. ורבי שמעון, הוא סובר שפרדות כן נותנים מהם הענקה. כי משבחן בגופה היו, הן גדלות והולכות, הן משתבחות בגופם, אף על פי שהן לא מולידות. למה רבי אליעזר בן יעקב לא סובר כמו רבי שמעון, אלא לפי דעת רבי אליעזר בן יעקב אפשר לתת הענקה גם מכספים, כי אבית בו עסקה, עושים בהם עסקים ומרוויחים בהם, אז הם כן בכלל ברכה. התורה מפרטת לתת הענקה מצון,
מגורן ומיקב. נשאלת השאלה, למה צריך לכתוב כל אחד מהם בפני עצמו? כל אחד מהם הוא בכלל ברכה. למה צריך לכתוב את שלושתם, כל אחד מהם? היא כתב רחמנה רק צון, הווה אמין, הייתי סבור שרק מבעלי חיים אין מעניקים, אבל מגידולי קרקע לא מעניקים. לכן כתב רחמנה גורן, שזה תבואה, שזה גידולי קרקע. אם כתב רחמנה גורן, הווה אמינה, גידולי קרקע אין מעניקים מהם, אבל בעלי חיים לא מעניקים מהם. לכן כתב רחמנה צון, שהוא מבעלי חיים. ואם כן, למה התורה כותבת יקב גם כן? למה לי? מה זה בא להוסיף? זה בא למעט. לפי רבי שמעון, למר, זה בא למיעוטי כספים. ולפי רבי אליעזר בן יעקב, למר, זה בא למיעוטי, בא למעט פרדות. אם לא היה כתוב יקב, היינו אומרים שאפשר גם מפרדות ואפשר גם מכספים לתת הענקה. ולא היינו ממעטים ממה שכתוב צון וגורן, כספים ופרדות. כי הם כן קצת בכלל ברכה. כמו שאמרנו שכספים אפשר לעשות בהם עסקים ומתרבים, פרדות גדלים ומשתבחים בגופם. ליקב בא למעט את אחד מהם, או את כספים או את פרדות, כל אחד לפי דעתו. תנו רבנן ברייתא, פסוק אומר להעניק לעבד העברי אשר ברכך השם אלוקיך תיתן לו. הקדוש ברוך הוא ברך אותך כשהעבד היה אצלך, אז תיתן לעבד הענקה. ואם הוא לא בירך אותך, אם הקדוש ברוך הוא לא בירך את האדון בזמן שעבד היה אצלו, יכול היית לומר שרק אם יתברך הבית בגללו, הייתה ברכה בבית בגלל העבד, מעניקים לעבד. אבל אם לא נתברך הבית בגללו, אין מעניקים לו. תלמוד לומר כפל לשון, הענק תעניק, כדי ללמד שמעניקים מכל מקום. אם כן, מה תלמוד לומר? אשר ברכך. אם אתה נותן לו גם אם אין ברכה בגללו, אז בא ללמד להוסיף. כל לפי ברכה תן לו, אם באמת הבית יתברך בגלל העבד, תוסיף לו על השיעור הענקה שאתה חייב בו. אבל גם אם לא יתברך הבית בגללו, מה שכתוב מפורש תיתן לו. אם זה 15 או 30 או 50 סלעים, לפי כל אחד כדעתו. זה דעת התנא הראשון. רבי אלעזר בן עזריה אומר, דברים ככתבם. מה אומרת התורה? בגלל שהתברך הבית בגלל העבד תיתן לו הענקה, אז רק אם נתברך הבית בגללו מעניקים לו, ואם לא נתברך הבית בגללו, אין מעניקים לו. שילך הבית, אתה לא מקבל פרוטה אחת. אם כן, מה תלמוד לומר? הענק תעניק בלשון כפולה. דיברה התורה כלשון בני אדם. כאן אנחנו עוברים לנושא חדש. אדון שמחזיק ברשותו עבד עברי, או אמה עברייה, שפחה בת ישראל, יום אחד הוא עוזב את העולם, הולך לבית עולמו. השאלה היא, האם העבד, האם האמה העברייה, ממשיכים לעבוד אצל היורשים? והתשובה היא, כמעט אף עבד או שפחה עבריים לא עובדים אצל היורשים. יש רק מקרה אחד, עבד עברי שעוד לא סיים לעבוד שש שנים, ובאמצע השש שנים הראשונות, כשהוא משלים שש שנים, הוא יוצא לחירות, לחופשי, אלא אם כן הוא מבקש להישאר, ואז הוא נרצה, ואז עובד עד היובל. שזה סוג אחר של עבד, עבד נרצה. היחיד שעובד אצל מישהו מהיורשים זה העבד עברי שהוא באמצע השש שנים, וגם הוא לא עובד אצל כל היורשים, אלא רק אצל הבן. וזה מה שמביא הברייתא תנו רבנן, היחיד שעובד אצל אחד היורשים זה עבד עברי שנמצא באמצע השש שנים, והוא עובד רק את הבן. אם יש לאדון בן, העבד הזה עובד אצל הבן. אנחנו מדברים כמובן על עבד עברי, לא על עבד כנעני. עבד כנעני זה נושא אחר. עבד עברי או אמה עברייה, אף אחד מהם לא עובר ליורשים, חוץ ממקרה של עבד עברי שבאמצע השש שנים, והוא גם כן לא עובד אצל כל היורשים, רק אצל הבן. ואם אין בן, רק יש יורשים אחרים, הוא לא עובד אצל יורשים אחרים, אפילו לא, הוא אינו עובד אפילו את הבת. שערה עבדים לא עובדים לא את הבן ולא את הבת. אמה עברייה אינה עובדת לא את הבן ולא את הבת. העבד הנרצה
וכן יהודי הנמכר לעובד כוכבים אינו עובד לא את הבן ולא את הבת. הברייתא אמר, מר, אמר התנא, עבד עברי עובד את הבן ואינו עובד את הבת. לא עובד אצל היורשים. מנין מילי? מנין אתה יודע? מנין אתה לומד את זה, את הדברים האלה? לתנו רבנן, אומרת התורה, כי ימכר לך אחיך העברי או העברייה, ועבד 6 שנים, היה צריך להיות כתוב. אבל התורה מוסיפה חף, ועבדך 6 שנים. רק לך, ולא ליורש. הוא לא עובד אצל היורשים האחרים. אתה אומר לך ולא ליורש, או אינו אלא אפילו לא אצל הבן. מי אמר לך שרק אצל שאר היורשים הוא לא עובד? אולי אפילו אצל הבן, אולי לך ולא לבן. כשהוא אומר לעניין עבד עברי, שעוד לא סיים לעבוד 6 שנים, לא כתוב שם יעבודך, אלא כתוב יעבוד. הרי שאפילו אם האדון מת, הוא עובד אצל הבן. הרי לבן אמור, המה אני מקיים ועבדך 6 שנים, זה לא בא למעט בן, כי בן יש מקרים שהעבד כן עובד אצלהם, כן עובד אצלו. אז זה בא למעט לך ולא לשאר היורשים. מה ראית לרבות את ירושת הבן, שהבן כן מקבל בירושה עבד עברי, ולהוציא את ירושת האח, שהוא אחד משאר היורשים, זה לא דווקא אח. והכוונה היא יורש אחר. למה אתה ממעט אותו מזה שכתוב בעבדך? אולי תגיד הפוך. תגיד שמה שכתוב יעבוד, זה בא לרבות שאר יורשים. ומה שכתוב עבדך, זה בא למעט בן, רק לך ולא לבן. עונה הגמרא, יש לי רשימה של דברים שהבן ממשיך את אביו. מרבה אני את הבן, שכן מצאנו שאם האדון רוצה להתחתן עם האמה העברייה, התורה נותנת לו, זה נקרא קידושי ייעוד. ואם הוא לא רוצה להתחתן איתה, אבל הוא רוצה לקחת אותו, רוצה לקחת אותה קלה לבנו, לבנו יעדנה, אז הוא גם יכול. זאת אומרת, האדון יכול לקחת את האמה העברייה ולחתן אותה עם בנו. אתה רואה שהבן קם תחת אביו ליעדה, אבל שאר היורשים לא יכולים לייעד את אותה אמה העברייה. זה דבר אחד שאנחנו רואים שהבן הוא המשך של אביו. וכן, דבר נוסף, לעניין קנייה שהוא קונה שדה שנקראת שדה אחוזה מידי ההקדש. מדובר כאן במקרה שבו אדם הלך והקדיש שדה לבית המקדש. אם המקדיש עצמו קונה בחזרה את השדה, אז היא חוזרת לרשותו. אבל אם מישהו אחר קנה את השדה, כשמגיע שנת היובל, המקדיש לא מקבל בחזרה את השדה, הקדש את השדה לבית המקדש. הגיע מישהו ופדה את השדה, קנה אותו, קנה את השדה. אז כשמגיע שנת יובל, השדה יוצאת מרשותו של הפודה, של הקונה, אבל היא לא חוזרת לבעלים שהקדישו את השדה, אלא היא מתחלקת לכהנים. ככה אומרת התורה, כשדה החרם. השדה מתחלקת לכהנים. אלא אם כן, המקדיש עצמו פדה את השדה. אם המקדיש עצמו פדה את השדה, היא נשארת ברשותו, והיא לא מתחלקת לכהנים ביובל. לא רק המקדיש עצמו, בנו גם יכול, אם הוא פדה את השדה, היא גם כן לא תתחלק לכהנים בשנת היובל. אתה רואה שהבן הוא ממשיך של אביו, לכן מסתבר שהעבד העברי, הבן יורש ולא שאר היורשים. שואלת הגמרא, אדרבה, מרבה אני את האח, שכן מצאנו שאם אותו אחד מת בלי להשאיר בנים, אשתו היא לא כמו אלמנה רגילה שמותרת להתחתן עם מישהו אחר, אלא היא זקוקה לייבום, היא הופכת להיות יבמה, ואח של בעלה אמור להתחתן איתה, לייבם אותה, או להוציא אותה בחליצה שהיא תהיה מותרת להתחתן עם מישהו אחר. כאן אתה לא מדבר על הבן, כי אין פה בן. אם יש בן אין ייבום, אבל על מי אתה מדבר? על האח. אולי נרבה את האח שכן מצינו שהוא קם תחת אחיו לייבום? עונה הגמרא, הרי מה הסיבה שיש ייבום? כי אין בן. כלום יש ייבום, אלא במקום שאין בן. אם יש בן,
אין ייבום. נמצא שאפילו ייבום, הבן הוא יותר מהאח. הבן הוא קודם לאח. כי אם יש בן, האח לא מייבם. אומרת הגמרא, אלא תמה דאיקה פרחה. נשמע שדווקא בגלל שהייתה לנו פרחה, שבייבום הבן הוא קודם, לכן אנחנו אומרים, טוב, אז הבן גם כן יורש את העבד העברי. הלאה ואחי, נאמר שלא הייתה לנו פרחה. אלא באמת, לאח הייתה מעלה יותר מהבן. הוא מייבם, הבן לא. מה, היית אומר שהאח הוא זה שיקבל את את העבד אחרי שהאחיו מת? הלאה ואחי, אח עדיף? למה? ותיפוק לי שיספיק לי לומר שהבן עדיף מהאח, דאח תארתי, יש לו שתי מעלות שהוא קם במקום אביו, גם ייעוד להתחתן עם האמה העברייה של אביו, וגם לפדות שדה אחוזה. והאח, לעומת זאת, אל אח, מצאנו בסך הכל חדה, דבר אחד שהוא יותר מהבן. מתרצת הגמרא, זה לא לגמרי מדויק שבן יש לו שתי מעלות ביחס לאח. ולכן, אם לא היינו פה עורכים את המעלה שיש לאח יותר מהבן, היינו אומרים, כן, יכול להיות שהאח הוא זה שיקבל בירושה את את העבד העברי, את העבד העברי. למה? כיוון שבשדה אחוזה, מי אמר לך שהבן, אם הוא פודה את השדה, היא לא הולכת ביובל הכהנים? כמו אם המקדיש עצמו פדה את השדה. מי אמר לך? זה לא כתוב מפורש בתורה. אלא יש שם איזה ריבוי ומיעוט, ואומרים שאמורים לרבות מישהו ולמעט מישהו אחר. את מי אמורים לרבות? אז יש שני צדדים. או שנרבה את הבן, שהוא, אם הוא פודה את השדה, היא לא מתחלקת ביובל לכהנים, או את האח, שאם הוא פודה את השדה, היא לא מתחלקת לכהנים. ולפי מה קבענו, מי, כשהוא פודה את השדה, היא לא מתחלקת לכהנים? אמרנו שעדיף הבן, כי הוא גם יכול לקדש את האמה העברייה בייעוד, כמו אביו, אז אתה רואה שהוא ממשיך של אביו. ואז שאלנו, אולי נרבה את האח, כי הוא הרי קם במקום אחיו לייבום. ושם נמי מאי פירחה ודכנף כלי לטענה. שם גם כן פרחנו בגלל אותה סיבה, שהאח לא יוכל, על ידי שהוא פודה את השדה, למנוע שביובל תינתן לכהנים. למה? כי מה מעלה שיש לאח שאין לבן, שהוא מייבם? הבאנו את אותה פרחה, כלום יש ייבום אליו במקום שאין בן. אם יש בן, אין ייבום. כל המושג שהאח מייבם את אשת אחיו, זה בגלל שאחיו מת בלי בנים. אם כן, נמצא שיש רק דבר אחד, שבן קודם לאח. בעניין שהוא ממשיך את הנפטר. רק לעניין ייעוד. אבל ייבום, לא. ייבום, אתה לא יכול לומר שהאח קודם לבן בזה שהוא מייבם. בגלל שכל מה שהוא מייבם זה כשאין בן. אבל מה כן יש? ייעוד. אתה רואה שהבן מייעד במקום אביו. אתה רואה שהוא ממשיך את אביו. אז אם כן, בעצם יש לנו כאן רק דבר אחד שמלמד שאחד ממשיך את הנפטר. ייעוד. זה מלמד שהבן ממשיך את אביו, אז בעצם הוא ממשיך אותו גם כן, כשאביו נפטר, הוא ממשיך להיות האדון של העבד העברי, עד שהסתיימו 6 השנים. לעומת ייבום, שזה לא מעלה שיש לאח מעבר לבן, כמו שפרחנו, כי כל המושג של ייבום זה כשאין בן. אחרי שראינו שיש מעלה לבן יותר מאח, אז אמרנו כאן שני דברים נוספים, שבן יהיה לו יותר מאח. דבר אחד, שדי אחוזה, שאם הוא פודה את השדה אחוזה, אז היא לא מתחלקת ביובל לכהנים. וגם פה לענייננו, שאם אביו מת ויש לו עבד עברי שעוד לא עבד 6 שנים, אז הוא יעבוד אצל הבן. בברייתא אמרנו שהאמה העברייה אינה עובדת אצל היורשים.
אפילו לא את הבן, ובטח לא את הבת. מנעני מילי, מנעין למדים את זה. אמר רבי פדה, דאמר קרא, אומרת התורה, לעניין רציעה שרוצים עבד שכמעט הסתיימו 6 שנים שהוא עובד אצל האדון, והוא לא רוצה להשתחרר. אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי. אומרת התורה, ולקחת את המרצע, ונתת באוזנו ובדלת, והיה לך עבד עולם, יש פה עבד נרצע, שהוא עובד עדיי עובד. אז כותבת התורה, ואף לעמתך תעשה כן. לכאורה, מה הפירוש? שאם העמה העברייה רוצה להמשיך לעבוד אחרי 6 שנים, גם היא יכולה להיות עבד נרצע, אבל זה לא ייתכן. כי דורשים ממה שכתוב, ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, שאז עושים לו רציעה, המילה העבד מיותרת, כי הרי מדברים כאן על עבד, ומעטים דווקא עבד ולא עמה. אז אם כן, מה לומדים מזה שכתוב כאן, ואף לעמתך תעשה כן? הקישה, כתוב לעבד נרצע. מה עבד נרצע? אינו עובד אצל היורשים, לא את הבן ולא את הבת, אף עמה העברייה אינה עובדת, לא את הבן ולא את הבת. שואלת הגמרא, והרי, היי לעמתך תעשה כן, להכי ודעתה? וכי הוא מיותר לדרשה הזאת, העמי באה אלה לקדטניה, צריך את המילים האלה לדרשה אחרת שדורשים בברייתא. מה שהתורה אומרת, ואף לעמתך תעשה כן לומדים, שנותנים הענקה, מעניקים גם לעמה העברייה, כי כל הנושא של הענקה כתוב בפסוקים הקודמים לפסוק הזה. מי אמר? אתה אומר להעניק או אינו אלא לרציעה. אולי זה כמו פשוטו של מקרא, ואף לעמתך תעשה כן את הרציעה, שכתובה כאן באותו פסוק. זה לא ייתכן, כי כתוב, ואם אמור יאמר העבד, כשהוא אומר, ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, והמילה העבד מיותרת, זה בא למעט ולא עמה העברייה. הרי זה שהיא לא נרצעת ברציעה אמור. המה אני מקיים ואף לעמתך תעשה, כן? זה בא לדבר על הענקה שמעניקים לה. אז אם כן, מהפסוק לומדים, הענקה לעמה העברייה, אז איך אתה לומד מזה שהיא לא עובדת אצל היורשים כמו עבד נרצע? עונה הגמרא, באמת זה בא ללמד את שני הדברים. אם כן, אם רק רצית ללמוד את ההיקש, מספיק נכתוב קרא ואף לעמתך כן. ואז תקיש את העמה העברייה לעבד נרצע שהיא לא עובדת אצל היורשים. מה היא תעשה? למה לומדים, למה כותבת התורה את המילה תעשה שהיא מיותרת? שם התמינה, המילה המיותרת הזאת היא באה ללמד אותנו, תרתי גם את הדבר הנוסף, שעמה העברייה מקבל את ההענקה. בברייתא למדנו שהעבד הנרצע אינו עובד אצל היורשים, אפילו לא אצל הבן, וכן יהודי שנמכר עבד לעובד כוכבים הוא גם כן אינו עובד אצל היורשים, לא את הבן ובטח לא את הבת. מניין לומדים על עבד נרצע שהוא לא עובר בירושה? דכתיב, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע ועבד לעולם. התורה לא כותבת ועבד, אלא ועבדו. זה בא למעט, דווקא את האדון, ולא את היורשים, אפילו לא את הבן, בטח לא את הבת. אז זה לגבי נרצע, שהוא לא עובד אצל היורשים. נמכר לעובד כוכבים מנעין, מנעין שיהודי שנמכר עבד לעובד כוכבים, לא עובר בירושה. אמר חזקיה, אמר קרא, התורה אומרת על עבד עברי שנמכר לגוי, שכשפודים אותו, מחשבים, וכי שב אם קונה הוא משנת אם מוכרו לו עד שנת היובל. אתה מחשב כמה שנים הוא נשאר לו לעבוד, וביחס לזה כמה שנים הוא שילם, כמה כסף הוא שילם בשביל, כמה שנים הגוי שילם בשביל לקנות את העבד, ואתה מחשב ומקזז את השנים שהוא עבד, ואז אתה פודה אותו. התורה אומרת, במקום וכי שב אמו, וכי שב אם קונה הוא, מה הדגש במילה קונה הוא? שמחשבים רק אם קונה הוא, רק הגוי שקנה את העבד, יש לנו דיבור איתו. והם באים לעשות מסע ומתן בשביל לפדות את היהודים ממנו. ולא מחשבים עם יורשי קונה הוא. אין לנו מסע ומתן עם היורשים, כי הוא לא עובר בכלל לידי היורשים. עד כאן דף י' ז'.